ובכן, שמענו שיצא מחקר חדש מפיו של תות הנחמון על סמיכות וקריות. אני רואה שאתה בעיצומו של המחקר כעת. יש לך מסקנות ביניים, ממצאים שאתה יכול לפרסם כרגע? כן. שלום לכולם. אני טוען, ואני יש לי מידע לגבות את טענותיי, שסמיכה מלוכלכת מחלב היא סמיכה מוצלחת יותר, ועל כן אני קורא בזאת לכל האימהות ולאימא שלי בפרט להחליב את הסמכות שלהם. שמחה היא לא שמחה בלי חלב. כל סמיכה רוצה חלב. כל סמיכה רוצה חלב. כל סמיכה לא. יאה. תודה ושלום, זה היה שידורי תות. ביי יוש.